מצטרף אלינו האלוף במילואים יצחק בריק, לשעבר מפקד הגייס הדרומי ועוצבת גז. שלום. שלום, שלום. טוב, אנחנו יודעים את ההתראות שלך לפני השביעי באוקטובר, ואני שומעת אותך עכשיו אומר מה הדבר הכי חשוב לך להגיד להנהגה? היום אנחנו צריכים להבין שעם גודל הצבא שהגענו אליו אחרי 20 שנה של קיצוצים, של 6 אוגדות, אלפי טנקים, 50% מארטילריה, כוח אדם, אין לנו יתירות. ומה שקורה לנו בעזה היום, שיש לנו לוחמים גיבורים, באמת גיבורים, זה הדבר נפלא, רוח לחימה, חירוף נפש, אמונה בצדקת הדרך, אהבת המולדת, ערך השירות. הצלחות, ניצחונות. יש גם הצלחות ללוחמים. הנקודה היא שהיום כשאנחנו נכנסים לתוך עזה, נלחמים שם ומחרפים נפשנו, אלה שנלחמים, ונרגיל לנו מעל 200 לוחמים ואלפי פצועים, ואנחנו כובשים 80% מהשטח, ואני עוד לא מדבר על רפיח, וגלנט, שר הביטחון, מודיע לכל עם ישראל, תראו איזו הצלחה אדירה, אנחנו כובשים, שולטים, כל העיר עזה חרבה, ג'באליה אותו דבר, ואנחנו שולטים במנהרות, ואז יוצאים החוצה. עוד לא ראיתי צבא שכובש שטח, משלם מחירים כל כך כבדים, ולא נשאר בשטח שהוא כבש, לפחות כמה חודשים עד שנה. אוקיי, אז אני ממנה אותך עכשיו לאלוף פיקוד דרום לצורך העניין. מה עושים? אלוף פיקוד דרום, עם מה שיש לו, כמעט אין לו מה לעשות, משום שהוא מוציא את הכוחות, כן מי שיחליף אותם. למה אין מי שמחליף אותם? כשש אוגדות ירדו מהסדק. זאת לא יכולה... הבעיה, הבעיה שאין כוחות שהתחלפו? ממש כך. או שהבעיה היא שצהל... תשמע, אני ראיינתי פה, למשל, אתמול, מח"ט אלכסנדרוני, כן. אלוף משנה במילואים, כן. חזי נחמה, הוא אומר, יש לנו כוחות, יש לנו חימושים, יש לנו כל מה שצריך כדי לנצח. אנחנו רק צריכים שישחררו לנו בעצם את האפשרות להמשיך את התנופה, את כל עקרונות הלחימה של רציפות ועוצמה, ואנחנו נעשה את העבודה, רק תנו לנו. היום אנחנו נמצאים שם 8 חודשים, יש הרבה מאוד מילוניקים שכבר שחוקים מאוד, הם חצי שנה נלחמים, מוצאים אותם לחודש ומחזירים אותם ומוצאים ומחזירים, הם מתחילים לאבד את החוסן הנפשי והפיזי שלהם. אבל... עכשיו, בשביל שעת תהי בשטח, לא יום, לא יומיים, לא חודש ולא חודשיים, אלא לפחות שנה, כן. על מנת שאחרי שכבשתם, מגרי אותם באמת עד הסוף, ותקימי שלטון במקום החמאס, שאת יכולה לעשות את זה רק אם את נמצאת שם ולא שאת יוצאת משם, צהל, בגלל שאין לו יתירות כוחות ואין לו את מי להחליף, הוא אפילו לוקח היום חיילים סדירים, מתוך קורסים שעוד לא השלימו, ילדים צעירים שאין להם שום ניסיון צבאי, ושולח אותם של לשחרר כמה מילואיניקים שינוחו. בצורה הזאת שאת יוצאת ואחרי זה מכניסה, חוזרת לאותם מקומות כל הזמן, מה שנקרא פשיטות, אי אפשר למוטט את החמאס. לכן, המסקנה שלך היא מה? המסקנה שלי שצהל היה תוך כדי המלחמה צריך להגדיל עכשיו את הכוחות. יש לנו 200,000 לוחמים, מקצינים, נגדים, שהשתחררו מהצבא כתוצאה מזה שקיצצו להם את היחידות בשנים האחרונות. אוקיי, מה צריך לעשות עכשיו? אז אני אומר לך, היה צריך לך כבר לעשות כמה חודשים, להקים עוד יחידות יבשה, שיהיו מסוגלים להיכנס ולהישאר, לקטוש את כל מה שצריך, להקים ממשל חדש, ואז כשאנחנו מגיעים למצב של שליטה מוחלטת, אפשר לצאת החוצה. אוקיי, במצב נניח הזה... רגע לעניין כן. הזה של הממשל החדש, ומה זה בדיוק ממשל חדש, ואיך תושבי הדרום אמורים לסמוך, או תושבי ישראל אמורים לסמוך על ממשל חדש, כשחמאס לא... אני אומר ממשל לא. שיחליף את החמאס, על איזה ממשל אפשר לדבר? מה זה ממשל שיחליף את החמאס, ואז החמאס יזרוק אותו זה בדיוק העניין. מהבניינים, ש... היינו בסרט הזה. ממש הצודקת. אי אפשר להכיל אותנו פעמיים באותו לוקש. החמאס היום, כל מי שיבוא לשם, ישחוט אותו. בשביל זה אנחנו צריכים להיות שם. ולהדביר את החמאס למצב שלא יכול לחזור למנהרות ולמקומות שעזבנו, ואנחנו חוזרים לג'באליה ויוצאים, וחוזרים לג'באליה ויוצאים. אנחנו יקטשים. מי שנתקטש זה אנחנו. אנחנו מתרסקים והם מתוששים. אז, עד כדי כך מתוששים. אז השאלה היא, אם האלוף בריק, כבוד האלוף בריק, אומר לצהל, לכו בכוחכם זה, יש לכם את כל העוצמה, אתם יודעים לעשות, כי הדרגים בשטח יודעים שהם יכולים לעשות, או שהוא אומר, כמו שהוא אמר בתחילת הלחימה, אל תיכנסו, נכון? אתה אמרת, טעות להתחיל במלחמה, אנחנו נספוג מאות הרוגים, לא להיכנס לתמרון, אז לא אמרתי... ובעצם זה מחליש את הצבא. אז אני ממש לא אמרתי את זה, אני ישבתי עם ביבי 6 פעמים, 6 פעמיים ראשונות, ניצלתי את הצבא בזה שאמרתי לו, אתה מכניס עכשיו את הכוחות,
לתוך עזה, ללא תוכניות, ללא תוכניות הגנה ולא לתוכניות התקפה. הם רצים מתוך מחסנים לא מסודרים, לא מאורגנים, לא התאמנו 5 שנים. אני מקבל מפקדי האוגדות, המחטים והמגדים, תוך כדי שהם רצים להיכנס, ללא שום תוכניות מסודרות, אומרים לי, תציל אותנו. אנחנו לא התאמנו 5 שנים. אין לנו עדיין מספיק. אוקיי, ואז אמרת, בואו, תעשו את זה היה... אמרתי, לא, תקח שבועיים, תן להם להתאמן, ואז תכניס אותם בכיתור, לא אל תעשה, תכניס אותם בכיתור, וכשתוכל, תיכנס פנימה לפי היכולות. זה מה שהצעתי לו, דרך אגב, זה מה שהם עשו בדיוק, והם שינו את התוכניות כתוצאה מזה. אמרתי לו עוד דבר, אם אתה תתקיף עכשיו בהצעה של גלנט ושר הביטחון, גלנט והרצי הלוי, את החיזבאללה, במקביל, תהיה לך מלחמה אזורית שאתה לא מוכן אליה. אוקיי. עכשיו, היום אמרת דבר שבעיניי, פי דעתי, או צריך הוכחה, או להתנצל על האמירה הזאת. אמרת שנתניהו ממשיך במלחמה בשביל שרידותו הפוליטית. הדבר הזה, ביום שאנחנו קוברים את מיטב בנינו, זה כמו להגיד שנתניהו רוצה חלילה שיהרגו לוחמים, כדי שהוא יישאר על הכיסא. האם אתה עומד מאחורי האמירה הזאת? אני עומד אחורי כל מילה. ישבתי עם נתניהו 6 פעמים. 4 פעמים האחרונות הסברתי לו מה שאני אסביר לך, שאין יכולת לנצח טרמאס. אתה חייב להוכיח דבר כזה, כי אם לא... אז אני תקשיב לי טוב. אני אתן לך להשלים, אבל... אני בא ואומר... רק שנייה, אני אתן לך להשלים. אבל זה יהיה כמו שאני אגיד, האלוף בריק פוגע בביטחון ישראל, ומספר למדינת ישראל שעלולה להיות פה שואה, בשביל שיזמינו אותו לאולפנים. עכשיו לך תוכיח שזה נכון או לא נכון. אוקיי. אתה עושה השלכה פסיכולוגית בעצם. או שתביא הוכחה. נתניהו מבין מצוין את הבעיה. ישבתי איתו 6 פעמים. והסברתי לו, ואמרתי לי, מה הולך לקרות? אין לך מספיק כוחות, לכן לא תוכל למוטט את החמאס. המילים, מיטוט החמאס באופן מוחלט, הוא לא עובד. חילוקי דעות מקצועיים הם הגיוניים. היום היה צריך לאפשר לשקם את הצבא מיידית. כל זה היה צריך אפילו לעשות עם איזושהי הפוגה. האלוף בריק, זה חילוקי דעות מקצועיים. זה לא חילוקי דעות מקצועיות. רק שנייה, שהם נמצאים בתוך השיח. מותר לו להקשיב לך ולהסכים פעם אחת, ופעם אחת לא להסכים. אם אתה אומר שהוא מוכן שיהרגו חיילים בשביל שרידותו הפוליטית, אז אתה חייב או להביא הוכחה או להתנצל. אני בא ואומר שביבי, שהוא לא אדם טיפש, הוא אדם חכם, שמבין שבמצב הזה אי אפשר לנצח את החמאס, וממשיך... אולי הוא חושב טוב. אחרת. תקשיבי לי טוב, הוא לא חושב אחרת כי דיברתי איתו. יותר מכך, תראי היום מה אומרים המילואיניקים בתוך חרפיח. הרי אין מטרות, ואנחנו נכנסים, ואפילו לא חסמנו את המנהרות, אפילו ספרים לכל העולם... הטענות שלהם זה כלפי המטכ"ל בעיקר, וגם כלפי הממשלה, תקשיב. שהם רוצים יותר, לא ללכת אחורה, הם רוצים לנצח. אני לא אומר שהם רוצים ללכת אחורה, אבל היום במצב שהם נמצאים, וגם חלקם לא מבינים את זה, בשביל להיות שם שנה שלמה, בשביל לקטוש באמת, צריך יתירות של כוח שאיננו. ברגע שביבי מבין את זה, ומבין שעכשיו נמשיך בלחימה שאין בה תועלת, אני לא בא אומר שהוא רוצה שמישהו ימות חס וחלילה. זה מה שמשתמע מהדברים שלך, אז תחזור בך. אבל אני בא ואומר, בגלל שיש לו לחצנים מבחוץ, לא בחוץ, מהקואליציה, שאומרים לו, אם אתה רגע אחד תפסיק, אנחנו נפרק לך את הממשלה. ויש לו שיקול, שהוא שיקול בהחלט פוליטי, והרבה פעמים זה על חשבון השיקול הענייני הביטחוני, נקודה. שאתה מאמין... שראש הממשלה יושב ואומר, אני חייב להישאר על הכיסא הזה, בגלל זה אני אמשיך את המלחמה, ושיהרגו מה שיהרגו? אני בא ואומר שביבי נמצא היום... אתה מבין שזאת אמירה שהיא מחוץ לגבולות הלגיטימציה? אני לא הייתי אומרת את זה על אף אחד, אני לא חושבת, גם כשיאיר גולן יבקר את הממשלה, אני לא חושבת שהוא ירצה שיהיה מלחמה בשביל הסביבות הפוליטית שלו. אני אומר לך שהעובדות שמספרות סיפור מאוד עצוב, שהחיילים נהרגים ונפצעים לאורך כל הזמן, ואין תכלית, משום שככה אי אפשר לנצח, ביבי היה צריך לעשות 1 מה-2. או להגיד, אני עכשיו נותן לכם פקודה לבנות את הצבא על מנת שנוכל לנצח, והוא לא עושה את זה, והם לא עושים את זה. או להגיד, חבר'ה, תודה רבה, ככה אני לא מוכן להמשיך. אבל להמשיך בידיעה, שכל יום שני ושלישי נרגים לנו 10 הרוגים, ולהמשיך, אין דבר שיכול להסביר את זה. עכשיו היית הרבה שנים במערכת הצבאית, מכיר בדיוק איך זה עובד אל מול הדרג הפוליטי, נכון? כשבעצם הדרג הצבאי מביא תוכניות מסוימות, הולך בכיוון מסוים, שוב ושוב ושוב,
כמה פעמים ראש ממשלה יכול ללכת כנגד המערכת הצבאית? תראה, קודם כל, זה לא רק קשור לביבי. כל הקשר בין הדרג המדיני לדרג הצבאי הוא מתחת לכל ביקורת. נכון. זה היה אצל כל ראשי ממשלות. הקימו את המל"ל שלא מתפקד. המל"ל שצריך לתת לראשי ממשלות, לממשלות, מסמכי עבודה, לדיונים על אסטרטגיה ביטחונית לטווח ארוך, לא מגיע לדיונים, לא שומעים אותו, ולכן בעצם הממשלה היום לא דנה באסטרטגיה ביטחונית ארוכת טווח. ומה שקורה כתוצאה מזה, במקום שהממשלה תשלוט ותקבע מהו האיום, ואחרי זה יביאו את הרמטכ"ל ויגידו לזה תתכונן, גודל צבא, טכנולוגיה, כוח אדם, מה שקורה בפועל, כל זה לא קורה, נותנים לרמטכ"לים תקציב, הם עושים מה שבראש שלהם, בלי שליטה. אני דרך אגב אומר לך שהם יותר אשמים מביבי, את לא צריכה להחזיר אותי, הם יותר אשמים. כשאני בא ואומר ומסתכל, מי שמנסים, מנשי היום להשים את ביבי שהוא אשם בהכל, כמו שחלק עושים, אני אומר, חבר'ה, התבלבלתם בגדול. ביבי, כתוצאה מזה שראש ממשלה, יש לו אשמה. אבל הרמטכ"לים שככה הביאו את הצבא אשמים בעשרות מונים יותר, ואני אומר את זה, ואני חוזר ואומר את זה, לא ייתכן שחמישה רמטכ"לים, בעצם כל אחד ממציא את הגלגל מחדש, עושה הפוך ממה שעשה קודמו, לוקח תקציב ובונה מה שהוא חושב, אחרי זה גם מחליט איזה איום עומד מולו. לא האיום האמיתי, אלא מה שהוא יכול לבצע. לא יכול להיות שהם משקיעים מיליארדי דולרים בטכנולוגיה, ולא מטמיעים אותה ולא מתאמנים עליה, שאנשי המילואים מגיעים ולא מכירים את האמצעים הכי בסיסיים להתאמן בהם, להילחם בהם. לא ייתכן שהם מקצצים את הצבא לגודל שפשוט לא מספיק לזירה אחת, בזמן שהאויב מתעצם בצורה אדירה. Okay. הם אשמים בגדול, כולם צריכים להתפטר ועכשיו. עכשיו, כשאנחנו בסיטואציה הזאת, זה המטכ"ל, אגב, שעושה מינויים אחרי הפשלות שנעשו. אני מסכים איתך, רע מאוד. ומוצאים מפקדים שחושבים אחרת ומאתגרים את התפיסה השלטת במטכ"ל. כן, בוא נדבר, עופר וינטר למשל. למשל. כן. ולא מוכנים, ואנחנו רואים גם התפרסמו כל מיני דברים, למשל, על ידיעות שהם לא מעבירים למעלה, כמו אותה תוכנית שנפסלה בימים הראשונים לחלץ חטופים מרפיח, שאני לא יודעת אם היא הייתה טובה או לא. מה שברור היה שצריך שגם ראש הממשלה ידע בכלל שיש נכון תוכנית מאוד, כזאת. נכון מאוד. איך, מה עושים כרגע? אני בא ואומר לך, אני אומר את זה בכל דיון, החבורה הזאת הצעה צריכה להתפטר מהרגע האחרון, הראשון. הרצי הלוי, האלופים שהיו שם, תתי אלופים שהיו במעל, היו צריכים ללכת הביתה, משום שלא עולה על הדעת, שאחרי הפשלה כל כך חמורה, שהייתה אולי הפשלה הקשה ביותר מאז קום המדינה, בשביל העשירי, שנרצחו קרוב ל-1,200 אנשים, מאות עקורים, מאות חטופים, איך יכול להיות שהם ממשיכים לנהל את המלחמה? איך יכול להיות? אין עכשיו... תראי, ואם הם ניהלו את המלחמה, תתפטרו עכשיו. ואני בא ואומר להרצי עוד דבר. לא עולה על הדעת שאתה עכשיו מנה את החברים שלך. לא עולה על הדעת. הוא מביא, איך קוראים לו? לראש אמן. חליבה. לא, לא, לזה שמחליף אותו, שלומי בינדר. בינדר. שלומי בינדר היה רח"ט מבצעים. שהוא זה שאחראי על תוכניות הגנה והתקפה. לא היו תוכניות כאלה לצה"ל. איך יכול להיות שאתה ממנה אותו עכשיו להיות ראש אמן? זה פשוט זילות, פגיעה, בדברים הכי בסיסיים שגידלנו את הדור הצעיר, מה זה ראות, ערבות הדדית, מה זה חירוף נפש, ומה זה רוח לחימה. אני חייבת לעבור איתך לצפון, אבל יש לי שאלה שמסקרנת אותי, אז תענה לי ממש בקצרה. אתה מתלבט לפני שאתה מוציא את הדברים האלה באופן הזה? כי אני אומרת, עכשיו הרמטכ"ל הזה, כמה שהוא כושל, כמה שהוא לא בסדר, כמה שזה מנועל רע, כל מיני דברים כאלה, חיילים הולכים אחריו. יש חוסר אמון, יש היום חוסר אמון מאוד קשה של הפיקוד ברמטכ"ל. אני אומר את זה, זה כבר נאמר לא רק על ידי. אני, תשמעי, אני כותל המערבי היום של הצבא. הייתי 10 שנים נציב, ואני חפרתי כמו שאף אחד לא חבר מה שקורה בצבא, כל הדוחות שקראתי והתחקירים שעשיתי. אבל היום אני כותל מערבי של אלופים, תתי אלופים, מחתי ומקבל מהם בדיוק מה שקורה. יש היום בעיה של הפיקוד, איבד את אמונו ברמטכ"ל. הוא אפילו אמר לו, לך תתפטר. אז זה היה אפילו בדיון הרמטכ"ל. שאלה אחרונה, באמת בקצרה. אמרת היום שלא כדאי לתקוף את חיזבאללה, השתמשת במילה שואה, אנחנו עלולים לספוג שואה. אז אני אסביר. אם צהל היום לא מסוגל, ולא מסוגל במצב הזה לחסל את החמאס, אם לא נמצא את הדרך להיות שם לאורך זמן, וצריך לחסל את החמאס, ואין לזה ויכוח, ככה לא נוכל לחסל, אנחנו פשוט מתרסקים בעצמנו. החיזבאללה היא במאות מונים יותר חזקה, בשטחים הרבה יותר גדולים,
150 אלף טילים ורקטות, אבל כשאת תתקפי את החמאס... אוקיי, אבל אנחנו לא רוצים להשאיר אותם בעוצמה כזאת. אז בואי אני אסביר לך. אז מה עושים? אז תקשיבי, חכי. אני פשוט צריכה לקצר בגלל זה. כשאת תתקפי את החיזבאללה, זה מלחמה אזורית כוללת, כולל איראן. ואז מה? אלפי טילים על מדינת ישראל, שש זירות שמתפוצצות, אין לך צבא לזירה אחת בגלל הקוטן שלו, אז תזכיר שם עם שש זירות, ולכן, ואתן לך עוד דבר, אם היבשה תיכנס עד הליטני ותגרש אותם, א', זה יפתח מלחמה אזורית שאנחנו לא מוכנים באופן מוחלט, אבל ב', מה הם יעשו שם אחרי שבועיים שלושה? הם יצטרכו לסגת שוב, כי אין לקוחות שיחליפו אותם. אחרי מלחמת לבנון... אוקיי, אני חייבת להזדרז. אז מה כן? אז צריך עכשיו להקים את היבשה מחדש, לבנות ארבע אוגדות ואפשר. כלומר, חמש שנים לפחות? לא חמש שנים. מה? אפשר עכשיו לעשות את זה תוך כדי ועכשיו. יש היום 200 אלף כאלה שאין להם בכלל יחידות. צעירים בני 24 עד 45, לארגן אמצעים, לארגן נגמ"שים, טנקים, להעלות אותם, להיות מוכנים עם עוד שלוש אוגדות תוך חצי שנה. אלוף במילואים יצחק בריק, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת.